המקומי מבאר שבע, הפועל תל אביב בתלבושת השחורה, תתקוף את השער של מימין. יצאנו לדרך, הפועל באר שבע מול הפועל תל אביב. בוקו. באר שבע בהתקפה טובה, לופז עם הכדור לתוך הרחבה, הנה ההזדמנות של בוקו, מעדיף את המסירה לסטויאנוב, למה הם לא בועטים? הוא לא מדויק, נעצר אצל אלדר לופס. איזה קצב, שבע פתחה חזק. פטרסון עובר בקלות, עדיין כריסטופר פטרסון. נגמר לו המגרש, לדעתי הכדור עבר את הקאבי ששופט מתעלם. לופס, טורג'מן פתח טוב את המשחק הזה, טורג'מן. בררו, פטרסון, לוריאן עוצר אותו. בינתיים בלוריאן שם צריך להשגיח על מיגל ויטור, וכמעט 1-0 של ויטור. כולם מתכוננים אליו בנייחים, והוא בסוף מגיע. ובסוף ויטור מתיישב עליו, והכדור יישאר של הפועל תל אביב. הופה, כיס צהוב. וחובתו של שי אליאס. הוא מדדע עכשיו הזוגי, ובאר שבע משחקת עליו. הנה פטרסון, עובר את הזוגי שבקושי עומד על הרגליים. אפס, כאן במפגש האדומות מבאר שבע ותל אביב. פוקו עם סיבוב טוב, כאן צפולסקי עושה עליו עבירה ברורה וגם הוא מקבל צהוב. צהוב מוצדק, ופוקו עם 23 דקות טובות. יא, כאמור, כמה שנים טובות בצרפת בבורדו. ספר מעלה את הכדור, הנה ההזדמנות של ויטור עם העקב מוסר, וזה מורחק שם ממש מהקו על ידי אור בלוריאן. תשמע, בישול של ויטור עם העקב, הנה המסירה הגדולה של ויטור עם העקב. מצוינת של זובה שסגר לפטרסון מהר מאוד את השער עם כל הגוף. טורג'מן אורח לרודריגז, עדיין אלון טורג'מן. עבירה של רודריגז עליו בניסיון החטיפה הזה, כדור חופשי. טוניו ספר, ראיתי כמה גולים שלו ברומניה עם מצבים נייחים, אבל הפעם לא קורה הרבה עם הכדור הזה של סטויאן. שחושב אחרת, אז לופס ממהר, טורג'מן עושה תרגיל ובועט החוצה. אוף, זה מהלך של חלוץ, גם אם הכדור הלך החוצה. שוב, הפער בין הדריבל לבין קבלת ההחלטות שלו. משם ליוס עכשיו פותח מבירים. הוא מוסר את זה לאזוגי שממשיך בנגיעה לאלטמן. אלטמן מחזיר לאזוגי. אזוגי מנסה לעבור, יש פה עבירה ברורה של אלדר לופס. ציפה לישועה מכיוון עבר, לא מקבל אותה. מנסה לבדוק את האירוע בהמשך, בינתיים מיגל ויטור עם הכדור. טיבי, בוקו. הופה, זה איבוד כדור. רודריגז לליו, זה יכול להיות הראשון לרשת החיצונית. מזווית קשה, אבל באר שבע לחוצה, טעות של בוקו, שנגד הלחץ מנסה לדחוף כדור באמצע. משם ליו, או אחד על אחד, או כדור רוחב. רודריגז נתן לו כדור טוב. מזווית מאוד קשה. הנה החטיפה של אליאס. אליאס עם הכדור, כאן צפולסקי בעקבותיו יקבל פה צהוב שני, והוא גומר את המשחק! הוא גומר את המשחק! איזה מהלך של חוסר אחריות ובעיקר חוסר ניסיון. ואז משם אליאס עושה את כל הדרך, כאן צפולסקי מרגיש השם על העיבוד הזה, והוא ברגע שאליאס משנה קצב, כאן צפולסקי עושה את הטעות. כריסטופר פטרסון עם הכדור החופשי של באר שבע. לפינה קצרה והנגיחה הזאת של ספר כמעט מפתיעה את זובס. אז באר שבע שלטה ברוב הדקות אומרי, אבל בסוף זה התאזן, אבל כל הקלפים נטרפו פה עם ההרחקה. קודם כל היה קצב טוב של משחק, כן, רק מצבים. רק גולים חסרים פה. כן, הספסל האחרים שיכולים להיכנס ולהביא יצירתיות, כי התחושה שהייתה, שזה מה שהיה חסר בעיקר לבאר שבע בשלישה האחרונה. אז זה החילוף, לתת פה פייט עם 10 מול 11. הנה זה בא, מחצית שנייה יוצאת לדרך. עכשיו האדומים מבאר שבע יתקפו את השער שמימין.
שוב באר שבע עם הזדמנות, ואיך זה לא נכנס? איך זה לא נכנס? בבאר שבע טוענים שזה נכנס. הנה הוא גנה קל רגליים ותחבולן פוקו נוגע עם הכדור מחלץ אותו נקי אומר השופט הנה ההזדמנות הנה ההזדמנות מי יבט לשער וסטויאנו מתחכם והפועל תל אביב יכולה לנשום לכמה שניות אבל רק לכמה שניות הקצב שוב גבוה תכניס צהוב ספר כדור טוב לסטויאנו הכדור מגיע לספר צריכים לבעוט פוקו טבעת לא בועט והכדור מגיע לידיים של סובס מה הם מנסים לעשות? ספר נכנס בגב של השחקן ששמר אותו אבל הפעם הוא לא ישתלב כמו שצריך עוד הזדמנות עוד כדור גדול וגם סרצה החוצה רואה שקרת זה משהו ברגליים לגנה שני כדורים כאלה תוך דקה עדש כיכב והפועל ירושלים בשנים האחרונות ועכשיו הוא על אלדר לופס יופי של מסירה הנה הזדמנות והביתה הזאת הולכת החוצה ניסיון לא רע בכלל לופס ויתור חלוץ מרכזי בתוך הרחבה הכדור הולך טוב, הנה ההזדמנות בנש מוריד, זה יהיה 1-0 לא נכון, יוני סטויאנוב היה הכי קרוב שאפשר כן, קודם כל שני הכנפיים, מי שדיברנו עליהם מייצרים את המצב סטויאנוב עוצר את הכדור בהטיין רודריגס והוא בורח לו בורח טוב אבל הכדור רחוק ממנו ואז הוא נעלת ליבות בקלישה שים לב, הוא גולש לכדור ולכן גם הוא לא מצליח לכוון אותו לפינה הרחוקה הנה ההזדמנות עכשיו, סטויאנוב יפקיע, לא יפקיע! הצלה נוספת של זובס. לדעתי הכדור פגע בסטויאנוב אחרי הצירה של זובס. אני לא בטוח שיש שם קרן. זה מה שהשחקנים של הפועל תל אביב התלוננו עליו, הנה עכשיו! גם נבלם. תכף יהיו החילופים בהפועל תל אביב, בינתיים באר שבע בהתקפה. רבע שעה לסיום. הנה פוקו עם כניסה טובה לרחבה וגם זה מוכב לקרן על ידי בלופי עם טווח נסיעה של 440 קילומטר עכשיו במלאי מביס צ'יבוטה הקרן עולה וזובס עודף שוב נגיחה גדולה של טורג'מן ודובס מחבק את הכדור, כמה הוא נהנה לחבק אותו אחרי ההצלה הזאת לו? בכישרון ברגליים, למספר 30 של הפועל תל אביב. שניים עליו, דיוס בורח להם. יכול גם לאיים על השאר, מעדיף את המסירה, מביס. הפועל תל אביב התקפה, ליוס שם. צ'יבוטה איתו. עדיין ליוס, עובר בקלות, מוסר את הכדור. וברגע האחרון גנה, ספסל של הפועל תל אביב, קפץ שם על הכוון. בזעם, איך לא שרקתם על הכדור הזה, איך לא הוצאתם כרטיס צהוב. בינתיים באר שבע. עשר דקות לסיום. כלימה לה! כמעט, כמעט, כמעט. שהוא נחת פה. שש עשרה קרנות בערב אחד, ויש עוד זמן עד לסיום. ספר בועט! הכדורים נדבקים ליד של אמיליו זובס ושוב טכניקת בעיטה טובה יש לאיש הזה רגל שמאל אמיתי ברדה נערך לעוד חילוף כפול פאון וגורדנה יכנסו
השחקן החצאיר. גורדנה מול קבוצת מעורב. קלימה למחזיר לגנה. הכי הרבה הצלות במשחק העונה בליגה שלנו. את זה אפילו לא נספור לו, זה בקטנה. בדש. כדור טוב. קורטנה! בידיים של זובס. הצטרכו לאתגר אותו, הוא בסיכנס לרשימת המוצבים על פספוס זמן. הוא ידע שהוא יקבל את הצהוב הזה, גם היה מוכן לקבל אותו, והחרה מלאה הוא עושה את זה. דרך האמצע, למעלה, ספר, בדש, שישה אדומים ברחבה, בדש מקביע, הנה ביתה, זה יוצא לקרן. זה היה קרוב, פעם נוספת. אבל אם נפסיד עכשיו, זה יהיה הכי כואב בעולם, וגורדנה עושה פה עבירה, גם הוא נכנס, גם מתחתים ומאבד, ואין מה לעשות. למרות הרצון הטוב, לא נראה פה שערים. שריקת הסיום בטוטו טרנר, 0-0.